באיזה שעה להעיר אותך מחר כדי שנספיק לבחירות? לא צריך מחר בחירות, מחר אני ישן. אבל לבחור זה חשוב. נאדה. אוי, כל כך חשוב. מחר כל המועמדים יגידו, מה נעשה בלי אלכס ודיאנה? איך נחליט מי יהיה ראש העיר? בחייך, מחר ישנים. ספקוני נוצ'י. מה זה? זה? ניקוטיאל. קקו אישה, אנחנו איטיאל. לפי חוק עזר 517, כל חרדי אשר מלאו לו 18 שנות חיים ועדיין לא החזיר תריסר חילונים בתשובה, עלה לו להישאר חודש אצל משפחה כופרת. אם אני נכשל כאן, אני איתכם עוד שנה. מה זה? יאללה חבר'ה, בואו נברך. אני אברך אותך בדרך החוצה. סטס! מה קרה לך? מה אתה לובש? מה? זה קוד הלבושים לבית ספר. מה? נו, מה יהיה? אלכס, תתקשר לחברת חשמל, תבדוק מה קורה. אנחנו נדבר על זה עוד 5 דקות, חכה פה. שלום, נפל לנו החשמל. מישהו נכנס הביתה עכשיו? כן, איך אתם יודעים? הוא נשק את המזוזה? לא, מה הקשר המזוזה? טוב, תצטרכו לצאת כולכם מהבית ולהיכנס שוב. אל תשכחו לנשק את המזוזה הפעם, והחשמל יחזור תוך שעה. תגידו מה, אתם מפגרים? מה קשור מזוזה? זה החוק העירוני החדש, אדוני, אתה הצבעת בשבילו. חוק עירוני חדש? אתה עוד פה? אדוני, אם כבר הבן שלך פה, אני חושב שכדאי שנדבר עליו לכמה רגעים. לך מפה! כל יום הבן שלך מסתגר באמבטיה ומתעסק בשפיכת זרע לשווא בין השעות 1-1.5, 2-2.5, 5-5.5, 7-7.5 ו-8-8, זה היית אתה האחרון בלבד, אבל אתה מבין... מה אתה רוצה? אדוני, אני חושב שהגיע הזמן שימצא לבן שלך שידך. יש לנו אפליקציה נהדרת להיכרויות ושידוכים שנקראת שינדר. אפשר למצוא שם את כל הבחורות שמתאימות בדיוק בשבילו. בוא תראה את הרשימת שינדר שלו. אוי. עם כל הכבוד, אדוני, בגלל הציונים שלו בתנ״ך, אנחנו לא בדיוק יכולנו למצוא יותר טוב מזה. מצוין. אז תתחתן איתן אתה, ותעוף לי מהבית! אויך, טויבה. אויך! בוקר טוב, קטיה. אלכס, אתה זוכר לצאת לקניות? כן, יוצא. שידך הוא רוצה לעשות לי. שידך. טבעם. טבעם נסגר בהתאם לחוק עזר עירוני על איסור מכירת תועבה. סניפים של יש חסד, אושר עד ואין תועבה מפוזרים ברחבי העיר. הכניסה בלבוש צנוע בלבד. אושר עד. הסניף הזה הינו לנשים בלבד. יש לבחור סניף גברים. בוז'ה מוי! אדוני, ניסת אותו שמו של אדוני לשב? נו, אז מה? לפי חוק עזר עירוני 709, עליך לשלם קנס 2,000 שקל. מה, מה, מה? זה החוק, אדוני. אבא, עוד 10 דקות מתחיל הקלאסיקו, אתה בא? כן. אבא, הטלוויזיה נרבטה. אני אראה להם עכשיו מה זה נועל שבת. השיחות במכשיר זה אינן זמינות כעת. המכשיר נכנס לנועל שבת. מה זה, הם סוגרים הכל בשבת? מה זאת אומרת סוגרים הכל בשבת? הכל פתוח. הבית כנסת פתוח, הישיבה פתוחה, המקווה פתוח. מה אתה מתלונן בכלל? מה הולך בעיר הזאת? מה שאתה בחרת. אבל לא בחרתי כלום!